מזה 6 שנים אנו זוכים להיות שליחי חב"ד כאן בגוש מערבה. גוש מערבה זה גוש של 4 יישובים בשומרון, דואל, לשם, עלי זהב, ברוכים, כמו 4 ילדים שלנו. אנחנו ממש נמצאים בשומרון ובלב הגויים, אז זה אור למגדלור של יהדות פה בגוש מערבה, בארץ שלנו הקדושה. ביום שלנו אנחנו מתעסקים בחינוך. ומעבר לזה אנחנו עושים המון פעילויות ושיעורים והרצאות והתוועדויות לנשים, לגברים, לכל המשפחה, לילדים. חגים, שיעורי תורה, חברותות, פעילויות חסד, סלי מזון, סעודות שבת. בעצם כל דבר שיהודי צריך. יש לנו רצון לגדול ולהתפתח. והחלום הזה הופך להיות מציאותי. אנו רוצים להקים כאן בית חב"ד גדול, 770. בית חב"ד גוש מערבה. זה בעצם הולך להיות מרכז של כל הפעילות שלנו, תחת קורת גג אחת. שנוכל לעשות שם פעילויות לילדים, התוועדויות גדולות, שיעורי תורה קבועים. להרחיב את כל הנושא של שפרה ופרועה והתמיכה בנשים לפני לידה, אחרי לידה. בשביל להגשים את החלום הזה, אנחנו בעצם צריכים אתכם. אנחנו צריכים שותפים שיהיה להם חלק בבניין הזה של 770 שיהיה כאן בגוש מערבה. שותפים ממש ברכישה של מטרים, בבנייה. עלות מטר בבניין היא 180 ש"ח כפול 36 חודשים. ובעזרת השם, תוך 3 שנים, יהיה לנו בית חב"ד 770 פה בגוש מערבה. מרכז יהדות זה ההופכה הכי ניצחת לכל מי שמסביבנו, שאנחנו פה כדי להישאר, אנחנו פה כדי להקים פה משהו נצחי, ואנחנו פה כדי להגביר את האור על החושך. אני ואליסף לומדים כבר 1.5 שנה, 2 אותו את ספר התניא, וכשהתחילה המלחמה גם אני וגם הוא התגייסנו למילואים. אז יצאנו ממש לאפטר אחד קטן, ואני זוכר שאליסף במקרה היה בבית ואני הייתי בבית, רציתי שהוא יביא לי חוברת קטנה של תניא לעזה שתהיה איתי, והוא ענה לי בזה, בוא תגיע חברותה. אמרתי לו, לא נעים לי וזה, אתה היית 40 יום במילואים, אתה חוזר הביתה, תהיה עם האישה, עם הילדים. ואז אשתו אומרת לי משפט שנחקק לי בראש. זכות בשבילנו שבשעה וחצי שהוא מגיע אלינו, הוא יושב לומד איתך תורה. לא ידעתי ולא הכרתי ולא דמיינתי שבגוש מערבה יש בית חב"ד. כשהייתי שם זה היה ממש מיוחד, זה הייתה איזו התוועדות ואוכל מכל טור ומוזיקה ואווירת נשים ושמח והיה מאמן. בשבילי חב"ד, במיוחד בלשם וזה, שינה לי את כל התפיסה לגבי היהדות, ואני חושב שדווקא אם יהיה מקום של תורה, של חיבור, בלשם, בכל גוש מערבה, לנוער זה יעזור ממש לעלות הרמה הרוחנית כאן. בית חב"ד גוש מערבה כולו לב אחד ענק. שאני ואליסף העיקרים שליחי חב"ד בגוש מערבה שזכיתי להכיר אותם, כל הרבה התוועדויות, כל הלימוד תניא, השיחות, ערבים מעצימים, מחזקים, נותנים כוח, זה פשוט להיות בערב אחד של לימוד ולרצות עוד ועוד ועוד. תקופה ארוכה היה לנו שיעור עם הרב אליסף בבית שלנו. כל יום שלישי שמענו גם בן איש חי וגם תניא. התחזקנו ולמדנו. הלימודים ושירותי הדת המיוחדים של חב"ד שנותנים לנו מעטפת בדואל, בעלי זהב, בלשם, איפה שאנחנו גרים, היא חמצן לגוף. תעזרו לנו לתת עוד לכל מי שמסביבנו.